בוקר טוב לכולם, אז הקול שלי גמור כי הייתי חולה והוא נדפק. אז ככה, אני ותני הרגלנו להם בעצם הפתעה. הבנות חושבות שאנחנו עכשיו נוסעות לאילת בעשה, לא בסיסה, השם שמור, שסבבה בעשה, אבל זה קשה. אבל במקום שהעשה תיקח אותנו לאילת, היא לוקחת אותנו לצימרים בצפון. רגנתי להם מלא מלא הפתעות, ובבלוג אתם תוכלו לצפות בזה וליהנות מזה. אז אני מתנצלת בקול שלי, איכס. כאילו, אבל יהיה טוב, אני אשתדל כמה שפחות לדבר ולהעביר למישהו אחר לדבר. אנחי פה. קיצר, אנחנו פה, אני נותנת לבנות 5 דקות לעלות בזה. רואים הכל בבן, אז יעלו על זה מאוד מהר. איפה הבנות אבל? שרי, איזה חוצפניות, מה הלוז? 40, אני בהלם. אני אראה לכם שזה יומולד שלכם ואתם מאחור. אלמה, זה ממש חוסר אחריות, אבל מחכה לנו. זה ההורים שלי, התעכבו. בסדר, אבל למה? כי אני הייתי מוכנה, אבל חיכיתי להורים שלי. הסושי מחכה רק לבטן שלי. יופי, יופי. תכנסי על אלמה וליה. יופי. מה זאת אומרת? כן, שעשה תצא מכאן. את סתומה? אז הן סתומות. מה? מה? לא יודעת, נראה לי פשוט אתן חוגגות לנו עכשיו, אני כאילו... אתן סתומות. גרועות. יאללה, מזל טוב! אמרתי לכם 5 דקות והן עולות על זה, אני יודעת. הן לא תמימות כמו שחזבתי. סרטון שלם על כל הדברים הסתומים שאמרתם שאתם חושבות שלא נעלה עליהם. כמו שהיינו שבאות, הבן שלו אומרת, יאה, אני רוצה בערב לצאת, אני אביא בגדים חגיגיים. בנות! יש לכם 18, אולי נעשה משהו בערב סתומה, ואז רון שולחת הודעה מאפרת. בנות, תבואו לכם חגיגים. אני עשיתי את זה ביום שרון רשמה שיש הופעה באילת. מה אני אמרתי כשהייתם אצלי בבית? אמרת? אינס, כשהייתם אצלנו בבית, נכון? הייתם אצלנו בבית? יש לי תיאוריה שלא באמת נוסעים לאילת, ואתם כזה... לא נכון! אני לא האמנתי לליה עד שהיינו באוטו ואז פתאום אנג'ל אמרה אני הולכת להפקיס בלוקים לאילת ואני כזה מה? אוקיי אם היה ישנים באוהל אתם כועסות? אנחנו לא נשן באוהל כי את עצמך לא יכולה לשן באוהל נכון וואו אבל בשבילכן אני יכולה אולי ליה בגיל 18 מתקן פתאום קיבלתי, שאני פתאום קיבלה חוכמה. רוצה לציין שאיזה שלא הצלחנו להפתיע אתכן, זה לא מעניין, כי כשהיה לי יום הולדת, אני ידעתי שעושים לי הפתעה. אני נתתי לה הפתעה, נכון? אז זה לא מעניין שאני יודעת. יום. וואי וואי וואי, מה יהיה לנו פה היום? תחי אותנו. רגע. וואו, איזה מושלם. יואו, איזה יפה פה. וואו, שלום. אני רוצה לראות את זה. את מצלמת? את מצלמת? אני מצלמת. אני בישלתי. אנחנו מארגנות. Everything. יהיה בסדר. בואו תראו מה עשינו. ליה, את מוכנה? טעים? לא. אני עליתי בחול כל כך הרבה במשקל ועכשיו אני אעלה עוד. יופי. לא, לא. מה אמרת? פחות טעים רצון.
קטי. אל תכניסי את זה. תכניסה. אלל חגיגה. אומייגאד, איזה יפות, אנחנו נאכול אותנו. וואו, איזה חתיכה גרועה. כן, כן. אנחנו פותחות מתנות. וואו, איזה... איזה מגניב, אבל לא לזכור כולם. יש לי וידוי. מה? זה מה? שקלת נפתח במהירות, בגלל שאני וקלתי נפתח מיוחד, וראינו מה זה, ובגלל זה נפתח מיוחד, זה כבר נפתח כמה. אומייגאד. ככה זה מראה וככה... אומייגאד, וואי, תורכת. זה יפה. יו, המסיבה! היי, אז... זאת הסיטואציה, אנג'ל ישנה ואנחנו הולכות לישון בקרוב, איזה חיי לילה מסעירים ביום הולדת 18, שותות שוקו אוריאו שהבאתם מחול. נתנו לאמץ רשימה שלי, אני לא יודעת מה קורה. חייבת להכניס אותה מפרחים. תקשיבי, אני חייבת לשאול אותך משהו. את יודעת כאילו דברים על פרחים ודברים כאלה? תקשיבי, אני פה בלחץ, נגעתי בחמניה, ואז שמתי כאילו, אמרו לי שזה טוב שמן חמניה, אז שמתי על השיער שלי, ואז התחיל לגרד לי הראש, כאילו אני מרגישה כאילו יש לי קינים. עכשיו זה מלחיץ אותי, כי זה כמו תפילים, את יודעת. אני לא יודעת, אבל אני גם לא מסוגלת לנזלת, כאילו נראה לי אני אלרגית לזה ממש, אחותי, אני כל יום שלשלת. מה יכול להיות ששמן חמניות זה כאילו מסוכן? אחותי הטוסיק שלי כואב. מה זה שהטוסיק? לא יודעת. אז הבית עכשיו? לא, אני בצפון, אחותי. אני אומרת לך שאני לא עם אמא שלי, אני מרגישה כמו נגמי. תגיד, מה איתו? אתה יכול להגיד? יסומה, אני כאילו חיברת כמו דונלד טראמפ. באמא. לא, אתה מת עליי, אפילו גידי גוב היה מאמין. אתה מת עליי. קיצור, נמתח את חיים. טוב, אני. עם אותה מילים? רגע, ליה, עם אותה רשימה. תנסו לי טוב. הלו. חיים שלי! מה קורה, חיים? מה? את מתקשרת אליי? בערב? אופסי! תקשיבי, יש לי שאלה. יש הרבה חמניות בצפון, אז רציתי לדעת אם את רוצה שאני אביא לך. את קיבלת משימה באיזה... זה היה מזכירה! איזה גרועת. היא מציעה אותה, אבל אני הבאתי אותה. תקשיבי. אלה המילים. תגידו לי סוף. מה אתה רוצה? בייב, אני לא מרגישה טוב. אני נגעתי בחמניה ויש לי... נגעתי בחמניה ויש לי פריח. יואו, אז אתה לא מבין איזה שורף זה. מה, אתה לא נגעת בחמניה? כן, זה עושה לי נזלת. למה נגעת? כי מה, מה אני אעשה? תקשיב, אכלנו נקניקיות היום ונראה לי עשה לי שלשול. אני מרגישה את זה מתחמם בבטן. אני חושבת שיהיה לי את הפרצוף הזה של דונלד טראמפ, אתה מכיר, שעושה כזה... איך, לא ראיתי. עושה כזה... או גידי גוב. וואי וואי, אני מקווה שאין לי טפיל בבטן. תגיד, בייב, היה לך פעם קינים? אני מבחינת שכשיהיה לנו קינים, אז יהיה לנו קינים. אתה מתגעגע לטוסיק שלי? דפק. הצלחתי. בוקר אור. וואו. לאט פה. יס. קמתי לפני איזה 3 שעות. מה קמו עכשיו? לא קמתי לפני 3 שעות. קמתי ב-8:50. ועכשיו 10:50. יופי, שעתיים. טוב, שעד הפאקאפ. בנות, עוזבים את מושב ספסופה. אומייגאד, נהנתם? היה לכם כיף? וואי, ישנו מלא. ויה לא עונה. I'm Chanel and I'm Celine. Better treat me like a queen. Yeah. Just need a downwind. Woo! We met at the cafe, but I'm not gonna Yeah. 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 Any good? How did you know? I'm not gonna have a queen. לעשות חצופה או שתגמרי בבית חשפה בתוך חשפה.
אז חברים, חזרתי הביתה, אומייגאד, היה לי מה זה כיף, אני אימפלטת עכשיו. אני פשוט, בא לי להגיד שאני מקווה שתאומות תהננו. זה היה מאוד מאתגר, כי הם היו בחול, והכל חשבתי איך לרצות אותם ואיך יהיה להם הכי כיף. מקווה שנהנתם תאומות, אני אוהבת אתכם הכי הרבה בעולם, ובאמת שפתתי הכל כדי שתהיו מאושרות. קצת לא הרגשתי טוב, אולי יכולתם לראות, אולי לא, אבל אני על הפנים ואני מקווה שאני אלך לרופא בזמן הקרוב. זהו, אני אוהבת אתכם הכי הרבה בעולם, אז תשכחו לעשות לייק, תגובה, וכמובן להירשם לערוץ, ובקרוב סרטונים חדשים, גם ולוגים, גם מגנים וגם מקאטריקס. יהיה לנו כיף, אז לא יהיו.